ט"ו בשבט, כתבה ריקי זקן. אך איזה ריח וחג שוב בפתח. מחייך לו כל פרח. שקדיה מתקשטת לכולם לשלום. מנופפת. יצאנו לראות בנים ובנות, להריח אילנות. אך איזה ריח, ומגיע חג שמח. לכולם ברכות שולח. שהשמש תחמם הניצנים, שיעירו בדרכים. ימסרו ריחות טובים למרחבים. יצאנו לראות בנים ובנות, להריח אילנות. עץ משלי, כתבה ריקי זקן. רציתי עץ משלי, תמיר ומופלא. עץ משלי, עם גזע חזק וצמרת גדולה. רציתי, שאלתם מה עשיתי. אז הלכתי לי, זרעתי לי, נתתי לי, שתלתי לי. השקיתי וטיפלתי, ביקרתי, לא הפסקתי. אז הלכתי לי, אדרתי לי, ניקשתי לי. השקיתי וטיפלתי, ביקרתי, לא הפסקתי. ויום אחד, בעיר ונחמד. יש לי עץ משלי, תמיר ומופלא. עץ משלי, עם גזע חזק וצמרת גדולה. ניצן, כתבה ריקי זקן. ניצן קטן ישב על ענף, סביבו פרפר אף. קרני השמש רוצות לחדור, התעורר ניצן מן האור. פוחד הוא
מן השמש, פוחד הוא מן האור, אל הענף רוצה ניצן לחזור. מהחום ניצן דואג, אך החום מגיע ומדגדג. האור זוהר, ניצן צוחק ומתעורר. האור מלטף, האור מחמם, ניצן מן ענף מתרומם. פוקח עיניו, ממצמץ בריסיו, מביט בקיץ, מביט בסתיו, מפתח על עליו. מה היה עושה ניצן אלמלא השמש הנעימה? מה היה עושה ניצן אלמלא השמש החמימה? ניצן קטן מרגיש מוגן על ענף חביב, מביט בחורף, מביט באביב, מפתח לעצמו גבעולים. כעת הוא פרח לעצמו, ויש לו ניצן משלו. ניצן קטן, הפוחד מן השמש, פוחד מן האור, אל הענף רוצה לחזור. פרח משמח, כתבה ריקי זקן. אם תרצה לשמח, תביא לכאן פרח. הפרח תמיד שמח, הפרח לא יודע מהי עצבות. אם תרצה לשמח, תביא לכאן פרח. ריחו הטוב שולח, יופיו זורח. הפרח תמיד משמח, הפרח תמיד שמח. אם תרצה לשמח, תביא לכאן פרח. סבא אקליפטוס, כתבה ריקי זקן. סבא אקליפטוס, איזה סבא טוב, נמצא תמיד קרוב. מרשרש ושר איתי, אקליפטוס ענקי. סבא אקליפטוס, איזה סבא טוב, מטטה אלים לרוב. שומר שיהיה נעים בסתיו ובאביב, סבא אקליפטוס הוא סבא חביב. בכיסו תמיד תמונת תרופה, לסנאי מקורר ולציפור היפה. תמיד תשובה בפיו, סבא אקליפטוס הוא סבא נדיב. מוסר טובו לכולם,
ריח טוב ממלא בעולם. ניחוח מיוחד של סבא אקליפטוס. אחד. צמח לו דרדר, כתבה ריקי זקן. צמח לו דרדר, קוצן מגונדר, בין סביונים וברדים רעננים. צמח לו דרדר, שונה ומוזר, לא אכפת לו אם חם, אם קר. צמח לו דרדר, קוצן מגונדר, בשדה נהדר. והוא שונה, והוא לא רנה, מביט במבט קוצני. אחר מסביונים וברדים רעננים. דרדר רחוק מכל צרצר, קוצן מגונדר. לא נותן להתקרב, אך מאוד אוהב. דקל בסתיו, כתבה ריקי זקן. דקל התעורר לו היום ברוח שערה. גם הרוח התעוררה והאירה את דקל. והוא נע מצד אל צד, ומה פתאום וכיצד מאירה רוח דקל אחד. וכיצד זה דווקא עכשיו החליט להגיע גם סתיו? זה סתיו שהביא את הרוח, וליד דקל בא נחליאלי לנוח. ושיר סתיו במקורו, שר נחליאלי, מנדנד את זנבו. ודקל שוכח, לרוח סולח. דקל שר עם נחליאלי שיר שמח. פרח של הטבע, כתבה ריקי זקן. אני פרח של הטבע, חשוף בין פרחי גן ססגוניים. אני פרח של הטבע, מיוחד בין פרחים מיוחדים. אני הפרח של הטבע,
חשוף לרוח, גדל ומתפתח. את ראשי השמש מנחמת, הדמעות נשטפות עם הגשם, ופרחי הגן אליי טובים, פרחי הגן ריחם הנעים אליי שולחים. פרחי הגן החשופים, את ראשם השמש מנחמת, הדמעות נשטפות עם הגשם. אני פרח של הטבע, חי ופורח, חשוף ושמח. חג לי ולפרח, כתבה ריקי זקן. כמה שאני שמח לראות הכל פורח, כלנית וחצב משמחים אותי עכשיו. ציפור גן עדן מחייכת, צוף דבורה אוספת, וסנונית מעופפת. כמה שאני שמח שבצבעים הכל זורח. שמש ותכלת רב משמחים אותי עכשיו. חג לי שמח, חג לי ולפרח. וציפורני חתול מעליהם זוחל שבלול. חג לי שמח, חג לי ולפרח. הפרח שלי, כתבה ריקי זקן. יש פרח אדום, יש פרח סגול, ויש אותך, ואותך אוהב מכל. יש פרח חצב, יש פרח כלנית, ויש אותך, ואותך אוהב תמיד. יש את אמנון ותמר, יש את סיגלית, ויש אותך, הפרח המיוחד שלי. יש הרבה פרחים בטבע, ביניהם עפים הרבה פרפרים. יש הרבה טבע, ובטבע הרבה פרחים. רק פרח אחד, רק שלי, משלי. אתה הוא הפרח שלי. חודש שבט, כתבה ריקי זקן. חודש שבט, חמישי
משנימסר, חודש שבט, חודש נהדר. אשקדיה פורחת, שלום לכל עבר שולחת. חג שמח לילן, על ראשו עזר מוכן. כולנו יוצאים לחגוג, עם אילן לרקוד עוד ועוד. כל בן וכל בת חוגגים את ט"ו בשבט. ט"ו בשבט שמח, ט"ו בשבט זורח, לנטוע עץ אני שמח. חודש שבט, חמישי משניים עשר, חודש שבט, חודש נהדר. הפרחים, כתבה ריקי זקן. אחרים ושונים הפרחים, לא שוכחים שהם אחים, אשר צמחו על אדמה אחת. הפרחים הם אחים, הם לא שוכחים, זה לזה, תמיד מקום שומרים. וכל פרח אחר ומיוחד, וריחו שלו בלבד, בטבע אף פרח איננו לבד. כל הפרחים גובעים אל השמש, כל הפרחים מלאים ברגש. רגשות לפרחים, אחרים ושונים. הפרחים הם אחים, הם לא שוכחים.